הפיאורים מתייחד בזה שמאורה שאירה בימים מסוימים בתוך החודש מקרין ומשפיע לא רק על הימים האלה כעבור שנה וכך בכל דור, אלא משפיע על כל החודש. שדבר כזה אנחנו לא מוצאים. גם מה שנאמר על פסח, שהמאורע של פסח זה תזבוב בניסן, והפסוק קורא לזה שומוירס חוידש או אוביב, חוידש, כלומר לא רק תזבוב, הרי זה בעצם רק בקשר להלכה מסוימת, כדי שהקורבן פסח, בערב פסח, יהיה בתקופת אביב. אבל שכל החודש יהיה ממולא מהתוכן של, של ימים מסוימים בתוך החודש, זה רק פורים. עד כדי כך שגם השמחה שגורמת היומיים האלה של י"ד בתזבוב, מקרינה על כל החודש כבר מההתחלה, שמי שנכנס עוד מרבים בשמחו, זה מפליא. זה המיוחד שפורים מקרין ומשפיע על כל החודש. אולי נתחיל בזה בעובדה מאוד מעניינת. היה יהודי בעל מדרגה שלמד בלובביץ' והיה אישיות מיוחדת באבוידה, והרבה עוד יש שהכירו אותו, גם אני ביניהם שהכרתי אותו, קראו לו רב ניסן הורוביץ. הוא היה אחד מהשבעה בחורים שהרב הרש"ב שלח לארץ לייסד סניף תמחת מימים בחברון ובקריאת השם של תירס אמס בשנת תופריש איים בייז. רב ניסן הורוביץ היה בלצור משהו מיוחד, והכרת אותו בשעה שהתפלל בבית הכנסת בלטניה במאשרים, לאחר מכן הוא עבר לזכר מוישה ושם היה נותן שיעור להרבה שבאו לשם בשטיבלך. אז הדוד שלי קראו לו רב זונדל הגר, יהודי מקובל, תלמוד חוכם, חסיד שריד, היה שכן שלו. וצריך להקדים את זה, שרב ניסן עצמו היה למעשה כולו רוחניס, כי בגשמס לא היה לו כלום. הוא חי עם אשתו ולא היה להם לא יולנו ילדים. לאחר מכן לא יולנו מת עליו אשתו, והוא ממשיך בעבודת השם. אמר לו הדוד שלי לרב ניסן, נו, אולי בסודה ספורים תצטרפו אלינו. אז הוא שאל אותו, מה יום מיומיים? אז אמרנו, הרי במגילה כתוב שפורים חוגגים כל משפחו ומשפחו. הוא לא רצה לפרט, אבל זה היה מספיק הרמז. אבל אולי תצטרפו במשפחו ומשפחו. ואז תרגישו יותר את הפורים. אז הוא תלה בו עיניים מטמיעות כאלה. הוא אומר, סליחה, אומר, אני לא מבין אתכם. ככה הוא ירגיש יותר את הפורים. פשוט הוא לא מבין מה שהוא מדבר. אם רוצים להרגיש את הפורים, צריך חודש לפני פורים להתחיל ללמוד את שער האוירו של האדמו"ר האמצעי בשער הפורים, וינמול פורים צח. ואז מרגישים את הפורים. אבל לשבת ביחד עם משפחה ולאכול דוגים ובוסו, זה הפורים שאתה רוצה להרגיש? הוא גם
המזמין הזה, זה הדוד שלי, היה גם כן בשוק. תראה באיפה היהודי הזה מונח. הרי זה מלמדנו שפורים יש לו תוכן פנימי עמוק, שיש לחרוש את זה עוד הרבה לפני פורים. האמת שיש כאן הרבה דברים שצריך להבין. הרבה דברים. דבר ראשון, מדוע פורים, שזה רק יום טוב מדרבונון, חג זה ודאי לא. חג זה רק 13 גולים. אבל יום טוב הוא כן. אז מדוע יום טוב דרבונון התבטא יותר חזק מאשר יום טוב דרייסה? דרייסה זה ציווי ומצווה, וזה רק דרבונון. בדרך אגב, יש כאלה שאומרים, יש אמרה עולמית כזאת שאומרים, שפורים זה לא חג, וקדחת זה לא מחלה. אז היום יודעים שקדחת זה עוד מחלה ועוד איך, ופורים זה עוד יום טוב ועוד איך. אבל סוף כל סוף זה רק דרבונן. למה זה יהיה לו עוד מימדים כאלה בפורים, שנאמר דברים כאלה על השמחה בפורים יותר מאשר החגים? מצד שני, ביום טוב דרייסה אסור במלוכה. ופורים זה מותר במלוכה. אף פי שמות רצה לאסור, אבל לא קיבלו את זה. ואיך? זה השאלה השנייה. בכל החגים היו בזן שולחים שלוחים לראות שלא יהיה חריגות כתוצאה מזה ששמחים ולוקחים שוטים, שלא יהיה חריגות, שלחו שלוחים בזן. וכאן לא שולחים שום דבר. יותר חזק מזה, בכל החגים, מהו היסוד? למען יעידו דור יסיכם. ובפורים זה למען לא יעידו. זה עד לא יודע. איזה מין דבר כזה? חג עם דורייסה זה למען יעידו, ויום טוב דרבונו, כמו פורים, זה למען לא יעידו. השאלה השנייה, שאלה מאוד שורשית, שכבר ראשונים מתלבטים בזה, הגמור אומרת, שלגבי מתן תורה, ושמכאן מוידו רב אלו יורייסה. למה? כי במתן תורה כופה עליהם הר כגיגיס, ממילא זו הייתה כפייה. אז האדם יכול להגיד, מה אתם רוצים ממני? כפו עליי. מה שאין כן, בפורים נאמר, וקיבל היהודים, איס אשר החילו לאסויס, קיבלו קבלת תורה מחזרה, ממילא עוד קיבלו בימי אחשוורוש. אז בתוספות, בכל הראשונים, מיד שואלים, מה זאת אומרת שמתן תורה היה בכפייה? כל ילד יודע שמתן תורה, עם ישראל עמד במצב כזה של נעשה קודם לנשמה. מגילו ראש זה של מלאך השורש משתמשים בו, נאמר. מי גיל אורו זה? זאת אומרת, זו דרגה מאוד גבוהה. שנעשים קודם לנשמע. למה אתה מדביק על זה דבר כזה של כפייה? אז בתוזאת נאמר תירוץ מאוד מפליא. אולי אויו יראי מפני יואש הגדול. קודם אמרו נעשים קודם לנשמע. ברגע שמנטרה התחילה, ואיש הגדולוס, היה צריך לכפות עליהם. אולי, תזה אומרים, אולי. זה תירוץ מפליא. הרשב"ו אומר שהיסוד שלו הוא גם כמדרש תנחומה, שלגבי תירוש שבכסב, הם אמרו, נעשה קודם לנשמה.
אבל תורה שבעל פה זה פי עשר יותר קשה מאשר תורה שבכתב. כל החומרות והזהירויות והחומרס, על זה היה צריך לכפות עליהם. ובהמשך הדברים נשמע תירוץ אחר, לא מתוספות ולא מהרשב"א, תירוץ ביאור אחר לגמרי על ידי האדמו"ר הזקן בעל התניא והשולחן ערוך. זה שלושה דברים שצריך להבין. יש קושיה שאלת רבי שואל בתור אור, מדוע הכפייה של ארכי גיגיס היא יותר חזקה מאשר הכפייה של אוינס של אחשווירוש? אחשווירוש הביא אותם למצב שהם היו אנוסים בצורה הכי גדוי לו של קלויו רחמנו לצלם. אז מדוע הכפייה של ההר כגיגיס היא יותר חזקה מההוינס של אחשווירוש? מה? איפה? במתנתר? היה למפלט? את היסוד הזה, זה לא ידוע, זה רק אל תרב אומר את זה. אל תרב אומר את זה בתור אור, שכיוון שכל השנה כולה, עם ישראל עמד במסירות נפש. איזה מסירות נפש? הם ידעו את הצפוי להם ביום המיוחד, וכיוון שכל הכופר בבויזור נקרא יהודי, אז הם עמדו במצב כזה להישאר יהודי. זאת אומרת, שאם הם היו בוגדים ומודים בבויזור רחמנא ליצלן, לא היו נפגעים. אז עמדו כמעט שנה שלמה מסירות נפש. זה חידוש של אלתר רבי בתור אור. טוב. שאלה שנייה, שאלה רביעית, עכשיו שאלה חמישית בעצם. בתיקון הזויר, אני אומר לכם את זה בדבר פשוט, אבל לפני שזה התפרסם, אז כשהבעל שם טוב אמר, בדברי התורה שלו, שיום הפורים הוא כל כך גבוה, שהוא יותר חזק מיום כיפר. זה יום כפורים. אז כולם התנפלו עליו, כל דבר, תראו, איזה מין דבר כזה. איזה רבונו וזה, דרייסים, אבל אחר מכן, הם עמדו בשוק. זה המפורש של תיקוני זויה. זה לא חידוש של הבעל שם טוב, שיום הפורים זה יום כפורים. אוקיי, אז אנחנו יודעים כתובת, תיקוני זויה, אבל צריך להבין את זה. ראשית כל צריך להבין מה משותף בין פורים ליום כיפר. ולאחר שאתה יודע מה משותף, למה פורים הוא יותר גבוה מיום כיפר. שראו מי נתלה במי, שיום כיפר נתלה בפורים, זה בקוף הדמיין, יום כפורים. והביור כך, כדי לכפות על אנשים, או על יחידים או על רבים, יש שתי אפשרויות. אפשר לכפות עם מקל, אם תעשה כך וכך, טוב, אם לא תקבל מקל על הראש. וכיוצא את זה בזה. ואפשר לכפות בצורה אחרת. אפשר לכפות בזה שאתה מרעיף, מסביע, משפיע כל כך הרבה אהבה וטובה לאדם. אם האדם נותן לי כל כך הרבה טובה, איך אני יכול להגיד אחרת? זה גם כפייה.
יש כפייה מצד מקל ויש כפייה מצד אהבה. כשאנחנו מתבוננים במצב של עם ישראל, הרי החל מיציאת מצרים עד מתן תורה, זה סדרה שלמה של חד סטרי. אהבה חד סטרית, a one way. אילו עבוד אזורי והלא לעבוד אזורי. ועם ישראל שקעו בממתי שריתומה. ואף על פי כן, אהבתי את יעקב ואיסוף שונא איסים, הכל, ואותו דבר נוגף למצרים, ורוב אלו ישראל, אותו דבר היה בקריס ים סוף, אותו דבר היה בכל המקויס, שהיה נוגף למצרים ורוב אלו ישראל, וככה מתקדמים מיציאת מצרים עד מתן תורה, הכל באהבה חד סטרית. לא שומעים מה היה מצד המקבלים, מה היה מצד עם ישראל. אמרו שילה. מגיע להם תודה. מה היה כאן אבוידה? מה אבוידה? זה יותר קבלת מצווה, אבל בהיקף של ניסים כאילו, גלויים כאילו, זה היה אב אחד סיטריטס. למה נקרא שמו הסיני? שרוסינו לא ילום. שוב, אפליה מיוחדת של עם ישראל, בוא נמתם לשם הלקיכם. ובמתן תורה, יוים אתוני יש הלאום. כיוון שהיה הר, זה מסמל אהבה. בסמל זה מסמל אהבה. כמו הר, זה בליטה של המישור, פריצה של המישור כלפי מעלה, שההיפך מזה זה בקעה, זה פריצה של המישור כלפי מטה, והר זה התפרצות של אהבה. הדוגמה לזה זה כמו שכתוב בספר יציר, אם רוץ ליפחו, שוב לאחות, אם אדם אוהב, נגיד את בנו, שלא ראה אותו הרבה זמן, הוא רוצה, משהו רוצה להתפרץ ממנו, כמו ההר מן המישור. וביקו זה להיפך, התכווצות של המישור כלפי מטה. בסמלים, הר מסמל אהבה, וביקו מסמל עירה, נסיגה לאחור. ועיר הוא מגשס, נסיגה לאחור. אומרת הגמור, לא כאברום אבינו שקורוי הר, ולא כיצחוק שקורוי סודה. אברום זה בחינס הר, הווה, אברום, אוי אבי. יצחוק זה עירה, פחד יצחוק. ומילא אומר אדמור הזקן בליקוטי תורה, בתורה, כופו עליהם הר של הווה. מיציאת מצרים עד מתן תורה זה היה הכפייה השנייה, לא כפייה במקל. כפייה של הווה. איך אני יכול לעשות אחרת? אם הוא כל כך אוהב אותי, כל כך דואג לי, כל כך נותן לי, כל כך משפיע לי, איך אני יכול לעשות אחרת? אבל כשמגיע פורים, אסתר מנת הירמנאין, שנאמר ונוכי אסתר אסתר. אז לא רק הנס היה בדרך הטבע, אלא גם הגזיר היה במצב כזה של ממש אסתר מולי. אין איפה לברוח. וברומוי של בקיפה. ואף על פי כן הקימו וקיבלו, וזה אל תרב אומר, שהם עמדו שנה שלמה במסירות נפש. מסירות נפש זה משהו מיוחד. מה מיוחד במסירות נפש? מסירות נפש זה לא
מצב שאדם עושה יותר טוב, יותר חזק, יותר עמוק, יותר אילאי. כל מצווה שאדם עושה זה אוירס בכלים. שבסוכה, נניח תפילין, מלביש ציצית, כשבלומד, סירוס נפש, האדם לוקח את חייו. דוגמה, אדם צעיר, יש לו אישה, יש לו משרה טובה, יש לו בית, יש לו עבודה, הוא מוותר על הכל, מוותר על אשתו, מוותר על המשרה, מוותר על הרכוש, מוותר על הכל כדי לא להשתחוות לעבוד הזרה. זה מובן? זה לא מובן. זה לא מובן. כי מסירות נפש זה למעלה מן הדעת. על פי זה יובן דבר מפליא. כתוב בחז"ל, יש לזה כמה מקורות, שחנוכה ופורים לא יבטלו לעולם. אם כל המועדים בטלים, חנוכה ופורים לא יתבטלו. טוב, ברמב״ם זה בצורה אחרת. מגילס פורים לא תתבטל. אבל בחז"ל כפשוטו, והרבה שמצטטים את החז"לים האלו, יש הרבה, שלא רק פורים שכתוב לא יוסוף מזרום, שזה לא יתבטל אף פעם, גם בזה יש ביור של חסידס. מה זאת אומרת לא יתבטלו? מה זאת אומרת אם כל המיועדים פתילים? הרי אחד מהאני מאמין, מ-13 אני מאמין, שהתורה הזאת לא יתהיה מוחלפת. מה אתה עושה דבר? מה זה? כל המיועדים פתילים? מה? מי כתב את אני מאמין? אני לא זוכר, אבל זה מבוסס על השלוש ריקים של הרמב״ם. בכל אופן, התורה זו לא תהיה מוחלפת. מה זה כל המועדים תהילים? באה חסידית ואומרת, ודאי שלא תהיה מוחלפת. אבל להיות בהגיע היום עם הגדולים האלה, של הדרגה וניגלו כבוד השם, וראו כל בוסור יחדוב, עין בעין עירו, לא יותר חזק מאשר במתן תורה שהיה אתו נגליסו, זה יהיה עין בעין עירו. ממילא זה יהיה כמו שרגה בתיארה מיה הנה. לא שיתבטלו, יהיו, אבל האוירויס והמשוחת של החגים לא יוקרו מצד הדרגות הגבוהות ביותר של עין בעין עירו, של עצם הנשומה עם עצם האלוקוס. אבל פורים וחניקה מתעלים על זה. למה? אז על פי הדברים אומרים זה מובן. היות שזה בא ממסירות נפש. חניקה זה מסירות נפש מצד החשמונאים שהיום אתם נגד רבים. וחלושים נגד יבויר ביחס לכמויות. ואף על פי כן עמדו מסירות נפש זה למעלה מטעם ודעת. האדם מוותר על חייו עם כל הפינוקים שיש לו. העיקר להיות אחד ומיוחד עם הקדוש ברוך הוא. אם זה למעלה מן הדעת, אנחנו מקבלים הבנה אחרת לגמרי על השאלה הזאת, אחת מששת השאלות. כל החגים זה למען ידעו, ופורים זה למען לא ידעו. עד לא יודע. מה פשוט? כי כל חג, אתה חוגג את החג על פי הדברים שקרו שם. אתה אוכל מצות בפסח, ואתה יושב בסוכה בסוכות. מה? זה עדות, וזה. אז איך הוגגים את פורים? על ידי עד אלו ידע. היות שפורים נוצר,
כיפור וחנוכה, נוצר על ידי מסירות נפש. מה זה מסירות נפש? עד לא ידע, למי לא מטעם ודס, כדי לחגוג את זה, כמו שאתה חוגג את, ה, את, ה, את, ה, את, את, את המצות בפסח, אתה חוגג את, את פסח, כך אתה צריך לחגוג את המסובב על ידי הסיבה. המסיבה היה המסירות נפש, והמסובב היה החג, היום טוב. ומילא נבין מזה עוד דבר. מה המשותף של פורים עם יום כיפר? שניהם הם למיילו מן הדס. וגם הדברים שנעשו בפורים ויום כיפר, גוירולויס. גוירול זה למיילו מן הדס. בפורים זה איפיל בור הוא הגוירול, וביום כיפר יש המצווה של גוירולויס. זה המשותף. אבל למה יום כיפר זה רק כפורים? כי יחד עם זה שיום כיפר זה דרגה כזאת של מיילו מן הדס. ולכן נאמר ביום כיפר שזה דרגה של לפני הוויה. לפני הוויה, זאת אומרת, בדרגה פנימית יותר משם הוויה. שם הוויה זה באצילס, בסדר השתלשלות. אבל יום כיפר זה בדרגה של מיילו מסדר השתלשלות. ביום כיפר מאיר את הדרגה של אונויכי. דלא ישרמז לא בשום אויז ולא בשום קויץ. אונויכי מי שאונויכי. אף על פי כן, יש לפורים משהו יותר גבוה מזה. כי סוף כל סוף יום כיפר זה מתונה. זה מצד ישרוס את זה לאלה. שהקדוש ברוך הוא נתן מתונה לעם ישראל. יום כיפר שמחפר והוא לפני הוויה. אבל כאן בפורים זה מצד ישרוס את זה לתתה. זה מצד הוידה. שהעם ישראל נתן את נפשו, נתן את החיים שלו לקדוש ברוך הוא. ישרוס את דלתת, לא רק שעולה לא רק שהוא למיילו מטעם ודעס, הוא אפילו בלמיילו מטעם ודעס, הוא עוד יותר גבוה מיום כיפר, כי זה על ידי ישרוס את דלתת, היוקר אצל הקדוש ברוך הוא, באוילמס, זה העניין של מסירות נפש, זה למיילו, מיילו, לא רק מטעם ודעס, ולא מסדר השתלשלות, אלא אפילו למיילו מיום כיפר. לכן יום כיפר זה רק כפורים. שההשוואה ביניהם זה מצד הלמיילו מטעם ודעס, ומצד הגוירולס. אבל סוף כל סוף, כיוון שזה מישרוס ודלתתה, יש בפורים יותר מאשר שם כיפר. זה בדיוק, זה סיוע טוב מה שאתה אומר. מה שיכולים להשיג ביום כיפר על ידי צום, אפשר להשיג בקלות יותר בפורים על ידי אכילה ושתייה. זה הרי אף לבפלא. אתה יכול להגיע לכל זה על ידי אכילה ושתייה. מפני שזה הכל בא מצד התחתן, זה בא מסירות נפש, ממילא זה מושרש, גבוה, גבוה, אפילו יותר מיום כיפר. מה? בפסח. בפסח.
הראשון דחול המועד פסח. איך? כי השלושה ימים של הצום, בתזיין, זה מחלוקת. אם זה בתזיין או יזיין. זה תלוי מתי היה השלושה ימים. יש כאלה שאומרים, יומיים לפני פסח? מה? יפיל פה הגוירו לי בחודש עודר. נו כן, מה השאלה? נו, אז אם כן, צריך שהכל יהיה בתוך כמה ימים, כבר יצאו האגרות בחזרה, אז בלי נסיף במקסימום. לא ביטלו את הגזרה של... בסדר, שנייה, אבל להיגוי ולמוד דנף שם כבר היה מיד אחרי ש... אז צריך להבין בדיוק מה ההבדל בין האגרוס הראשונוס לאגרוס האחרונוס. האגרוס הראשונוס היה ממשם רחמון צן קלויו, מהנושם ונושם וטף. האיגרס השניאס נתנו לעם ישראל זכות התגוננות. קרויס הגליק. כי הרי... אין לאושב. תרבס המלך אין לאושב. אז ממילא, תעשו מה שאתם רוצים. אבל אתם רק במצב של הגנה. אז אם כן, זה היה גם נס כמו בחנוכה. היה רבי מעטי, עם ישראל שם קצת. הצליחו לנצח ונפל פחד על כל ה... עם ישראל לא ידע שיהיה נס כזה, של רבי מאורץ מסיעדים, עם מסיעדים, לא ידעו שיהיה נס כזה, אבל כן למדו מסירות נפש. אגב, הרמ"א בחיבור שלו על פורים, בספר מחיר יין, אומר הרמ"א, מה זה רבי מאורץ מסיעדים? כי נופל פחד היהודים פירוש מקורי. כי נופל פחד היהודים עליהם. ממה יהודים מפחדים? יהודים מפחדים מהקדוש ברוך הוא. רבים המאורץ מסיעדים, כי נופל פחד היהודים, ממה שהיהודים מפחדים וממי שהיהודים מפחדים, זה נפל עליהם. פירוש מאוד מקורי של הרמ"א. זה היה נס למעלה מהטבע, מלובש בטבע. למה זה שצריכו מלחמה? זה, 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 זה פלא אחד גדול. כי כשאנחנו קוראים את המגילה, מוואי בחשמירוש עד לכל זרוי של עם ישראל, אז זה נראה ככה כמו יציקה אחת, בתקופה אחת, וזה הבדל של 12 שנה, בין 12 ל-13. וכל דבר הזה מובן בעצמו, כל דבר בעצמו. שוורוש, הוא מוישל וקיפי, רוצה לעשות שמחה, בסדר. אשתו קצת מתמרדת כנגדו, הוא זורק אותה. אחר מכן, הוא עושה מבחר של, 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 של בנות, והוא בוחר את הכי טוב והכי יפה. ולאחר מכן, הוא מתאהב באשתו. וכשאשתו אסתר, אומרת לו מה שאומרת לו, מה האדם לא יעשה, אם אוהב את אשתו. בקיצר, אתה לוקח כל דבר ועוד דבר לעצמו, על כל דבר יש לך הסבר. אבל כשאתה לוקח את הכל, מצרף את הכל, אתה רואה איך שיד נסתרת, מסדרת את כל הדברים האלה. זה גם כמו שכתוב בחסידות, שהניסים שמלובים בדרך הטבע יותר גבוהים מהלמעלה מן הטבע. זה עוד יותר גבוה. כיוון שהזכירו כאן את הפעולה של אסתר, צריך להזכיר, ואולי יש שיודעים את זה, אבל זה הרי אחד מהדברים הכי מפליאים. כולם מתקשים בזה, למה תענית אסתר נקראת תענית אסתר? מה פתאום זה תענית של אסתר? ואם זה באמת התענית המקורית של אסתר, זה צריך להיות בכמות אחרת ובתאריך אחר. זה צריך להיות לא ביוד גימל, אלא ביוד גימל ניסן. שאז היה שלושה יומים, וצריך להיות בשלושה ימים ולא יום אחד.
צומו עליי, ואל תלכו ואל תשתו שלושת יומים, לילה ויום, זה מיוד ג' ניסן ועלה. מה הדבקתם את זה ליוד ג' עודר? ולמה זה נקרא תניא של אסתר? אם זה תניא של אסתר, לך למקור. קיצר, כל מיני שטירוץ מקורי גאוני של הרבי. זה הרבי אומר כך. הוא ככה, עודו בקושיה, אז הוא כותב שנזעק קצת המכתוב, ממילא נפל לו. רעיון חדש. זה פשוט מפליא. נפסק להלוכה שביום מלחמה אסור להתענות. כי על ידי כך זה מחליש את האנשים. זה תוספתה, הקלור ברייסה בתוספתה, וזה נפסק להלוכה בתוף ריש עין א'. כתב המחבר שבתייניס, בהלכס תייניס, כן? תוף ריש עין א', תוף קוף עין א', תוף ריש עין א', שאסור לצום. אז אין אוכן החכומים גזרו על אותו יום של י' ג' ניסן שהיו צריכים להגן על עצמם, כי יום תייניס, אבל בפועל היה אסור להם. ממילא היו צריך לצום במקום זה ביום אחר. וזה גם פוסק מפורש ממלוכים, כל אחד זוכר את זה, שהבן של שאול המלך, עם יערת הדבש, הוא לא ידע שהוא גזר, שהם המלחום שם, שיעצומו, והוא עבר מהשדה, והוא טבל מהיירת הדבש ונתן לתוך פיו. אז הוא מורד במלך, שאול המלך, אף שהיה אבא שלו, הוא רצה, אז העם ישראל לא נתן לו, כי אמרו, הוא לא ידע מהגזיר הזה, לא ידע, זה אנוס. אז אם כן, אתה רואה מפורש גם בפוסק, שביום מלחמה לא עושים תייניס, וכך זה כתוב בתוספתה, וכך זה נפסק בהלוכה, ממילא עם ישראל לא יכול לצום. היחידה שהייתה יכולה לצום זה רק אסתר. כי היא הרי לא יצאה במלחמה. כי כל האנושים ונושים יצאו למלחמה. למה? זה מלחמת מצווה. גם כן. ממילא אף אחד לא יכול לצום. היחידי שהייתה יכולה לצום זה אסתר. חיין זה נקרא על שמה, תירוץ גאוני של הרבי. טוב, בכל אופן, מי זה דבדיח את זה, גם אגיד לכם, אמרת את זה כבר לכמה כמה, אבל זה לא כולם יודעים את זה. לבריס קרוב, לבלבל היה בן, שקראו לו רב חיים, קראו לו חיים בריסקה. הוא היה בכישרונות הראש הכי טוב מכל האחים. כל האחים הראש שיבס, גם רבי יושבר, גם רב דוד, גם רב רפואל, מכולם. אבל הבעיה הייתה שהוא לא היה, הוא לא היה בסדר. הכרת אותו טוב מאוד. הוא לא היה, הוא היה יושב בספסלים ברחוב, מנגן לו ניגונים, קיצר, הוא לא היה בסדר. אולי היה מאוזן, לא היה נורמלי, אבל כישרונות שלו זה משהו. נו, כידוע, בריסק מחולקת כעידה על, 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 הקהילה של החזניש, על כל החומרי של החזניש. אז רב חיים היה אומר ככה, יעשו יתגור היה 50 אמו ורוצה לתלות את מרדכי, הרי המשנה אומרת, שאין העין שולטת למעלה מ-20 אמו. אז למה הוא עשה את זה
של 50 ולא 20. אז הוא מויסב לו והוא מפרק לו. הוא אמר, הרי כתוב שבני בונוב של הומון לומדו תוירו בבני ברק. היה לו קשר לבני ברק. ומילא היה לו השיעור של החזניש, שעשרים הפך להיות 50. טוב, מי זה בדיוק זה? הוא אמר את זה על חשבון. אז זה 20, אבל זה הופך ל-50. כן. הוא רצה ללגלג על על כל הנושא הזה של המידה של החזניש, קיצר. הוא היה חריף מאוד. הוא היה מאוד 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 כישרוני. כשהוא עוד למד, אני חושב שבסלבודקי, אני חושב. ושם משגיח בא להעיר אותו בבוקר, הוא הרגיש שהוא מנדנד לו על הראש. פעם, פעמיים, קיצר. אז הוא אומר למשגיח, אני אשאל אתכם שאלה. למה אנחנו אומרים כל יום, תצילני היום ובכל יום? מה זה פונים? מפגרו וכולו וכולו. אם מחר גם תגיד את התפילה, אז למה אתה צריך להגיד היום ובכל יום? שתצילני היום. מחר תגיד עוד פעם שתצילני היום. המשגיח לא ידע מה לענות לו. אמר, אני אגיד לכם, מה אני אעשה אם המשגיח יבוא לפני התפילה של תצילני? אז אני כבר מבקש, תצילני היום ובכל יום מפגרו. טוב, יש המון וולטים שלו. פורים אפשר לשלב את זה. בכל אופן, צריך לדעת ככה. בכלל, כתוב שבתיינס אסתר זה יום מאוד מאוד איס רוצן. ולא זוכר מי שאומר את זה, אבל זה דבר ידוע. זה מאוד חשוב להגיד את הקפיטל בתהילים. איך? כבית. כבית בתהילים. שזה התפיל שבעצם שאסתר אמרה. מה? כבית. קיילי, קיילי לא מעזבתוני. אז אם אומרים את זה מתוך התעוררות והתרגשות, אז ככה מקובל שהתפילה הזאת מתקבלת. אז צריך לנצל את זה. יחד עם זה צריך לנצל את הפורים, גם דיפרוזים וגם דימוקופים, לקיים, ועל ידי השמחה אפשר לפעול ישועס גדולס. כל שמחה, בפרט השמחה של פורים, שכאמור, השמחה הזאת, זה שמחה של עד אלו ידה, שהיא באה מלמטה, אבל מגיעה הרבה יותר גבוה אפילו מיום כיפר, אז אפשר להמשיך, המשוחס נפלויס בזה. ובעצם זה אומר משהו נפלא. ישנם שלושה דברים שהם גורמים לברוכו גדולו. כשאדם יש לו אמון לחזוק בקדוש ברוך הוא, אז יש לו את הכלי שעל ידו הוא יכול להתברך בזה, כי היה לו אמונה, ואמם בשם, ויחשבר לו צדוקו. והדבר השני זה ביטוח. אם אדם ביטח בשם, חסד יצא ממנו. יש לו ברוכה בזה. והדבר השלישי זה שמחה. שמחה פורצת גדר, ויכולים לקבל בזה ברכה. אבל יש כאן משהו יותר עמוק. שלושת הדברים האלה הם לא רק כלים שבתוך הכלי ישרה בו ברכה. הרבה יותר חזק מכלים. כי הכלי זה רק אפשרות. בכלי הזה אתה יכול להכניס תה, אתה יכול להכניס מרק, אתה יכול להכניס חלב. הוא לא מביא את החלב, הוא לא מביא את המרק. זה איזה אופשן, זה אפשרות. אמונה, ביטוחן ושמחה הם לא כלים. הם מגנטים.
ברגע שיש לך אמוני חזקה, זה מושך אליו את האשפויס הטויוס. והבויתך בשם חסד יש לו בבנו. הוא ממשיך אליו את, את האשפויס הטויוס. אותו הדבר בשמחה. כשאדם הוא בשמחה, שמחה פרצס גדר. מה זה שמחה? בשמחה, בעצם האדם לא מתחשב עם הסביבה, לא מתחשב עם עצמו, לא מתחשב עם כלום. הוא מתעלה למעלה. אם אדם לא מתחשב עם כל מה שמסביבו, הוא מתעלה לדרגה כזאת שיכול להמשיך מגבוה גבוה. איך זה? נגיד לכם. ישנו וורט של הבעל שם טוב, זה יותר חשוב שמחה מזויפת מאשר עצבות אמיתית. מה הביאור? הביאור צריך לומר כך. כשאדם הוא בעצבות, לא עלינו, הסיבה היא מאוד מוצדקת. לא הולך לו בכלכלה, לא הולך לו בדברים של בוא נחיה עם זו, הנה. וזה, יש לו כישלונות, יש לו דברים. הסיבה מוצדקת למה שהוא מרגיש מדוכא. אבל המסקנה היא לא נכונה. המסקנה, מה פתאום אתה צריך להיות בעד, אתה להיות בשמחה. הסיבה מוצדקת, אבל המסקנה לא מוצדקת. בשמחה זה להיפך. הסיבה היא לא מוצדקת, מה אתה שמח? מה? ממה? ממה אתה שמח? מה אכפת ממה שאני שמח? אבל המסקנה היא טובה, שאתה בשמחה. ובאלה, אפילו שמחה מזויפת, אז אף על פי שאין לך אפילו סיבה לזה, אבל המסקנה היא טובה. אבל עצרס, בסדר, נניח שהסיבה היא מוצדקת, אבל המסקנה היא לא טובה. המסקנה היא שאף על פי כן אתה צריך להיות שמח. לכן, בזמנים של שמחה, בפרט זמן של פורים, שיש לזה איש רוץ מיוחד מיוחד. מיוחד מיוחד. האמת היא שיש שלושה תאריכים של מתן תורה. איזה? שבועות ו... איך? עם כיפר. איך כתוב במשנה? במשנה כתוב שביום כיפר זה יום חסונוסוי, זה צנר אל במלך צין שהמלך שם ובמשלוי, ביום חסונוסוי זה מתן תורה. אומרת הגמור, למה זה מתן תורה? כי בוי ניתנו לוחי שניוס. גמור בסוף טיינס. נו, ומה התאריך השלישי? פורים. פורים. קיבל היהודים זה אשר החל על עזרס. מה ההבדל בין פורים לשני התאריכים הקודמים? ששניהם זה מה אמרת, זה... מונדבר. במילים אחרות, שניהם מתן תורה. בפורים זה קבלה של תורה. שניהם זה מתן, מתן תורה, מתן לוחס. זה מלמעלה למטה. מה שאין כן פורים זה וקיבל היהודים. זה קבלה של תורה. למה באמת בשבועס אנחנו לא אומרים, אנשי כנסת הגדול אומרים, ותיתם לו את יום הזה, מה זה? יום מתן תורסינו. למה לא אומרים יום קבלה של תורסינו? כי במתן תורה כולם שווים. מצד הנויסן. אבל לקבל את התורה, כל אחד מקבל לפי עניונו ודרגוסי. כדי לשתף את כולם בדרגה אחת, מתאים יותר להגיד מתן תורסינו. אבל בפורים זה התכלס. פורים זה קבלה של תורה. ולכן לא בחינם הברכה של הרבי מיוסד על הברכה של הרבי הקודם. בברוכו לקבלה של תורה, בשמחה ובפנימיוס. שמה העבודה שלנו? זה שלושה דברים. ראשית כל, לא רק מתן תורה, אלא קבלה של תורה. ולא סתם לקבל,
אלא בשמחה. ולא רק בשמחה, אלא בפנימיוס. לכן, זה האבוידה של שבועס. אבל בפורים, הרי זה קבול הסתר כפשוטו, יעזור הקדוש ברוך הוא, שכמו שהקדוש ברוך הוא עשה ניסים לאבותינו ביום ימיהם בזמן הזה, ועם ישראל צריך היום לניסים גדולים, גם במצב שעם ישראל נמצא בארץ ישראל, גם במצב הפוליטי, גם במצב הרפואי, כל העולם הגדול הזה לא יכול להסתדר עם בריאה שהיא יותר קטנה מנקודת חיריק, קטנה, מנגיף. אין מה לעשות כנגדה עם הקורונה הזאת, לא יולנו. המדענים ואנשי רפואה לא יודעים. כל העולם הגדול עם כל המדע שלו לא יכול להסתדר עם ניברו קטן כזה שיותר קטן מנקודת חירי קטנה. נקודה של זבוב זה אולי החלק האלפי של זה. הרי זה עין של המיילו. עין של המיילו, אז צריך כתורת לעצור את המגפה. הרב זושה מאניפולי אמר על ספר התניה, הוא כתב את זה בראשי תיבות, שנת תקנו, תניה כתורס נפש ורוח. התניה יהיה הכתורת הרוחנית של כל הבעיות של הרוחניות של כל הדרס עד ביאס המשיח. נו, אולי הוא יהיה גם כתורת גשמית. בכל אופן, נבקש מהקדוש ברוך הוא שרק הוא כל יוכל. הוא כן יכול להסתדר עם הבריאה הזאת, כי הוא ברא אותה. עם כל מה שיש בה, הוא יכול להסתדר עם זה. שם באיראן, אימח שמעון וזכרו מעשינו ישראל, אמרו שהם הולכים להחריב ולחפור את הקבר של מרדכי ואסתר, ולבנות שם שיכונים. מיד אחרי זה, שר אחד, כמדומה שר הבריאות, קיבל את הקורונה ומת. והסגן שלו, התמוטט באמצע הדיבור. הם התחילו עם מרדכי ואסתר, אומרים אלו אשר יודעים טוב מאוד, שמה שקרה בסין, הרי באיראן, זה משהו גרוע מאוד עם הקורונה. משהו גרוע מאוד, עד כדי כך, שהמנהיג שלהם רוחני אמר שאין להם שליטה על זה. אין להם שליטה על זה. אתם מתחילים עם מרדכי ואסתר, ועוד בחודש עודר. כדאי עם מרדכי ואסתר בחודש עודר, שיהיה לנו ניסים גלויים, וכמו שהיה בעם ישראל, עם נוגב למצרים, אבל רופוי לישראל, במהרו ביומנו אומן. מצוין להתחיל, אה?